שלום לכם וערב טוב. היום הרגשנו עלייה בטמפרטורות, מזג אוויר נפלא. זה לא מה שצפוי לנו בשבוע הבא. כן תהיה ירידה ניכרת בטמפרטורות עם ימים של גשם. מה קורה בבחירות? תכף נראה. אבל בואו תראו שנייה מה היה היום ככה בשעות הצהריים. מצעד האקלים בתל אביב. אלפי צעירים, לצערי רק צעירים, הרוב צעירים, יצאו לרחובות במחאה. זה שצריך להתייחס לסיפור הזה של משבר האקלים, גם בבחירות הקרובות, גם במפלגות הגדולות, ולזכור שאנחנו חייבים לשמור בסופו של דבר על הטבע שלנו, כי שינוי האקלים כבר לגמרי לגמרי כאן. אז בואו נחזור לטמפרטורות שחזויות לנו הלילה ומחר. אלה הטמפרטורות ללילה. קריר בערים, לא משהו מאוד דרמטי. 16 עד 17 מעלות בערים, לאורך מישור החוף 20 מעלות, בצפון הנגב 15, אילת 21 מעלות. הנה מה שצפוי להם מחר. מזג אוויר בהיר עד מעונן חלקית, בסך הכל יום יפה, בשעות אחר הצהריים, רוחות צפוניות ערות לאורך מישור החוף. אלה הטמפרטורות מחר, 24 עד 26 מעלות בערים, זה יחסית טמפרטורות גבוהות, לאורך מישור החוף 27 מעלות, בצפון הנגב 30, אילת 32 מעלות. והנה כבר התשקיף לחמשת הימים הקרובים, והתשקיף מראה לנו על שינויים שצפויים לנו, ממש כך עם המעבר לשעון חורף, הטמפרטורות מתחילות לרדת. ביום ראשון בבוקר, רוחות צפוניות ערות בהרים, זה לא סימפטי, אבל משני, שלישי ורביעי, גשם ירד מדי פעם, יתחיל לרדת כבר ביום ראשון בשעות אחר הצהריים ערב, שני מדי פעם, וכמו שזה נראה נכון לעכשיו, דווקא ביום הבחירות הגשם מתחזק. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. עד כאן, לשבת שלום.